אתם זה אמת, כבר אמרנו אתמול, אמת ראשי תיבות מההתחלה לסוף, מהסוף להתחלה. אמת, אדם מתי תשוב? כלומר מחר אשוב, אולי מחר תמות. כלומר מיד אשוב. זה ראשי תיבות אמת, מהסוף מההתחלה לסוף, מהסוף להתחלה. אבל אתם ניצבים היום ראשי תיבות אנא. אנא ילך מפניך ואנא מפניך יברח. אדם שיודע שהוא ניצב, אנא. אנא אלך מפניך. אנא אלך מרוחך ואנא מפניך אברח. נכון? איפה זה כתוב? אנא אלך מרוחך ואנא מפניך אברח. אנא, אז אתם ניצבים היום, תדע לך, אין לך לאיפה לברוח. אתם ניצבים היום. תמיד אתה ניצב ועומד לפני הקדוש ברוך הוא. אין מאיפה לברוח, אין לאיפה לברוח. איך יש לשון בראשונים? אברח ממך אליך. ממך אליך. מאיפה אתה בורא? אתה רוצה לברוח מהקדוש ברוך הוא? תברוח אליו. זה המקום הכי טוב, זה העיר מקלט בו. כתוב, והיה בשומעו את דברי העלה. והיה בשומעו את דברי העלה הזאת. והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשרירות לבי אלך, למען שפת הרבה את הצמאה, לא יהיה השם שמח לו. כי אז יעשה נפשם וקנתו בישהו. ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה, ומחר השם את שמו ידבר. מה זה ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה? מה זה ורבצה בו כל העלה הכתובה? ורבצה בו כל העלה. אז ראיתי, באמת, תשאל עוד יותר. מה הטיפשות של האיש הזה שהוא מתברך בדברו לאמור שלא יהיה לי? איפה השכל שלו הלך? נו, מה באמת אתה חושב שזה הרי? שזה הפקר? איך הוא מתברך לי לבוא לאמור שלום יהיה לי, שבשרירות ליבי אלך? אומר הפנינים יקרים, כתוב גם כל חולי וכל מכה שלא כתוב בספר התורה הזה, גם כל חולי וכל מכה שלא כתוב. מה זה כל חולי וכל מכה שלא כתוב בספר התורה הזה? אומר מדרש נעלם, בזוהר מביא את זה גם, זה מיתת צדיקים. כשהקדוש ברוך הוא לוקח את הצדיקים לכפר על הדור, זה כל חולי וכל מכה שלא כתוב בספר התורה. כי בצח קללות, ב-98 קללות, לא כתוב מיתת צדיקים. אז אותו אדם אומר, נו, מה בעיה? אפשר לעשות מה שרוצים. ויש, הרי יש כיסוי, לכל מינוס יש כיסוי. מקסימום יש עוון הדור, יש צדיק שהולך בעוון הדור. אז אותו אדם אומר, שלום יהיה לי, כי מי שרירות לי מי ילך. מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא ישתוק? יש צדיקים, יש כדי שיקח איזה צדיק, יחסה את המינוס, וזהו, שלום עלייך נפשי. אומרת התורה, ורמצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה קללה שהיא לא כתובה בספר הזה? איזה קללה לא כתובה? מיתת צדיקים? אז הקדוש ברוך הוא יעשה לאותו אדם, ורמצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה. 98 קללות ייתן לו, שהם כן כתובים. וזה מה שכתוב בתהילים. לעשות בהם משפט כתוב. במי? ברשעים האלו, הקדוש ברוך הוא יעשה בהם משפט שכתוב, זה ה-98 קללות. וממילא מה יהיה? הדם הוא לכל חסידיו, כל החסידים של הקדוש ברוך הוא, הצדיקים שלו, תשאיר אותם בחיים, לא צריכים לקחת אותם בעוון הדור. הדם הוא לכל חסידיו. וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה, אומר החידה רמז נפלא. וישליכם על ל"ט שמה היא גדולה. וישליכם של"ט גדולה. הוא אומר, אם תוציא את הל"ד, קבל גימטריה עשיו. תוציא את הלמד, מה יישאר לך? וו, יוד, שין, חף מן. כמה זה? עשיו במילוי. עשיו במילוי של יוד. הוא אומר, כל זמן שהכל כל יעקב, אין הידיים ידי עשיו. אם יש לך את הלמד, הלמד גדולה, יש לך לימוד תורה, אז אתה מפוצץ את עשיו. עשיו לא יכול עליך. אתה מוציא את הלמד? אתה לא לומד? בא עשיו, מוציא את הלמד הזה, יבוא עשיו. ויש פירוש של רבי נשחרי שאומר, כתוב, אף תיקון תבל בל תימות. אז הוא אומר, האות, האלף זה מלשון לימוד. עשיו לימוד של יוד, עשיו ככה. למה? יש שם יוד, וישליכם. אין לי יוד. יש לך שין, של השין. נו, כף מם. כף מם ויוד. ויוד. זה עין. כמה זה ביין? עין. רב רב של הרב, בלי היוד. לא, בלי הוו יש לכם, בלי הוו שלו יש לכם. עין, עין. לא, פעמיים ב...
לא, עשב רגיל, בלי יוד. עמם, עוד הרב, עמם. עשב בלי יוד. כן. למה בלי? אין יוד, אבל עמם. מה עם עמם? בוא נעשה את זה. עמם, עמם. למד ומם אתה מוציא. יוד ואב. שים ושים ושים. למה לא? עשב, עמם. לא, אבל יש לכם דברים עשב. עשב, גם ומם. 66. 394. לא, בלי לעמד. בלי לעמד, עשב. אני רואה את זה בשבת 94. עשב, 386. 376. אבל בלי יוד. כן? אומר רבי נשחי, אף, המילה א', מה אותה אמצעית של המילה א'? למד. למד זה מרמז ללימוד. א', זה גם כן לשם לימוד, א', חכמה, לאלף. אז הוא אומר, אף תיכון, תיכון זה מלשון אמצע, בריע התיכונה. כשיש בתוך האף יש תיכון, יש כאילו למד, זה נהיה א', אז תבד בל תימות. אז העולם לא מתמוטט. אבל כשאתה מהאלף הזה מוציא את הלמד, אז נהיה אף. אף, חרון אף, השם ישמור, נהיה כעף בעולם. וישליכם אל ארץ אחרת. כל זמן שהכל כל יעקב, אין הידי מידי עשיו. כל זמן שאנחנו עסוקים בבתי כנסיות ובתי מדרשות, אז אין לנו לדאוג. תעזרנו השם עד המרכיבות שלנו. מי שברך ועדון הקדושים, רב יצחק ויעקב, שבא ונעשה ודוד ושלמה, יברך את גבריאל.